שלום לכם, שמי בני מתוקו, יועץ נדל"ן, יועץ משכנתאות. יש לי משרד תיווך, יושב בכפר סבא, שנותן מגוון שירותים כגון מכירה, קנייה, השכרה, כל מה שקשור לנדל"ן. תחום השני פיננסי, משכנתאות, משכנתה חדשה, מחזור משכנתה, הלוואה לכל מטרה, הלוואה לעסקים קטנים, מחזור משכנתה, איחוד ההלוואה, משכנתה הפוכה. אלה התחומים אני מתמצא בהם. אני עובד 12 שנה, לא מעט זמן, פותר בעיות, עסקאות מורכבות. אני עובד בכל הבנקים ברחבי הארץ, בתים, יש לי נכסים היום למשרדי כמעט בכל עיר ברחבי הארץ. זוגות הצעירים, המשקיעים, בעיקר לזוגות הצעירים שחיים בשכירות, זה הזמן, זה התקופה עבורכם. נכון, אמנם המשכנתה היא יקרה, אבל מחירי הדירות כרגע לא בירידה דרמטית, סוג של עצירה. זה הזדמנות למי שלא קנה, כמובן מי שצריך למכור ולקנות. זאת ההזדמנות לממש בתקופה הזאת, תקופה כרגע האי ודאות, קצת משקיעים לא נכנסים, לא פותחים את הכיס. זה מובן מכל מיני חששות. לכן זוגות הצעירים שחיים בשכירות, זה הזמן, זה בשבילכם. לדעתי זה כמו מפעל הפיס, מי שקונה כרגע.